גם כן. הוא מרדר, אבל לא יותר פגיע עוד איזה. אה, זה לא, הברדם אי אפשר לתת לו גלגלים? לא. איך אתה יודע בעצם? אני ראיתי שלא. הנה, מגיע עוד רכב. מגיע פוני. ראיתי. מגיע פוני, קליפל. כן, תן. תיק, תן לו לעבור את המלכודת, יש מלכודת. אה, זהו. יש, הורדתי גם את השני. כן, כן, הוא על הרצפה. תודה. נייס, גייז.